שלום לכולם, שמי סרגי, אני אומן, מורה לציור, מעצב גרפי ומאייר. הייתי רוצה לחלוק איתכם ניסיון של הרבה שנים בתחום אומנות חזותית. בסרטונים שלי אנחנו נדבר על אומנות קלאסית ונלמד לעבוד עם צבעי שמן, צבעי מים ורישום. באומנות דיגיטלית אנחנו ניכנס לתחום של עיצוב גרפי ונלמד לעבוד עם תוכנות של אדובי פוטושופ, אילוסטרייטור, אינדיזיין ותוכנות אחרות. אז בואו נתחיל וצפייה מענה. ב-1995 רציתי להתקבל באחד הסטודיות של הפקות דפוס, ובעלים של העסק שאל אותי רק שאלה אחת: אתה יודע לעבוד בפוטושופ? סך הכל הוא היה צריך להכין פרוספקט עם הרבה תמונות ולשלב אותם על רקעים שונים. היום זה פעולה פשוטה למדי, אבל אז אני עניתי לא יודע. באותו זמן ידעתי לצייר ולערוך טקסטים בפרי-הנד. מאז למדתי עוד הרבה תוכנות אחרות וגם פוטושופ כמובן. השנה היה יום הולדת ה-30 של אדובי פוטושופ. הגרסה הראשונה של התוכנה ראתה את העולם הזה ב-19 לפברואר 1990. ויוצריה ג'ון נול ותומאס נול, האבות המייסדים של אדובי פוטושופ, אז לא יכלו אפילו לחלום ההצלחה כמדהימה של יצירתם. התוכנה באמת שינתה את העולם העיצוב והצילום. ניתן לטעון כי אדובי פוטושופ היא התוכנה הנפוצה, הפופולרית ועוצמתית ביותר לעריכת תמונות בעולם. משתמשים רבים של אדובי פוטושופ לא מסוגלים לדמיין עולם בלעדיה. אדובי פוטושופ עזרה לי מאוד בקריירה ובעסק שלי. אני התחלתי ללמוד פוטושופ מגרסה 3 שיצאה לאור ב-1994. זו הייתה הגרסה שהביאה מאחד התכונות החשובות ביותר של התוכנה, שכבות. תומאס נול היה אחראי על הכנסת שכבות, וזה היה מהפך ששינה לחלוטין את עריכת תמונות. לפני פוטושופ 3, משתמשים היו צריכים לשמור גרסאות קומפוזיציה שונות של העיצוב שלהם כקבצים נפרדים במחשב, וכל פעם לפתוח אותם במהלך עבודה בנפרד. לדוגמה, אם רציתם לשנות רקע מתחת לאיזשהו אובייקט בפוטושופ, הייתם צריכים לשמור גרסה אחת, ואז ליצור עוד קובץ פוטושופ נוסף ולשנות בו רקע. תכונת שכבות פתרה מהצורך הזה בככה שהיא אפשרה למשתמשים להשתמש בעזרת שכבות לעשות שינויים ברקעים, לעשות קומפוזיציות מורכבות בתוך הקובץ פוטושופ אחד. דבר נוסף, בימים ההם עבור מעצבים גרפיים שהיו צריכים לסרוק חומר לפרויקט שלהם, זה יכולה להיות שקופית או תמונה מודפסת, משימת סריקה הייתה לא מעט טרחה, ופוטושופ היה נס מהשמיים. עד פוטושופ של שנות ה-2000, זה עדיין היה כלי ביקר לצלמים ולמעצבים גרפיים, והאדובי דאגה שמשתמשי שוק החדשים שהם קבלו יהיו מאושרים גם. אז הם התחילו להוסיף תכונות שלא יהיו נחוצות בקרב משתמשים מסורתיים. התחלת לראות התמחות נוספת בין משתמשי הפוטושופ, בגלל זה שהתוכנה גדלה בגלל הפונקציות נוספות. היום אתה עובד על תוכנות אחרות, הסיכוי שתשתמש בפוטושופ לבצע כמה שינויים בתמונה, ואחר כך חוזר לתוכנה עליה אתה עובד, הוא גדול מאוד. לפני שנמשיך, אני רוצה להמליץ לכם לבקר באתר הבית שלי. אם אתם אוהבים ציורי מים או ציורי שמן, עיצוב גרפי ובכלל אומנות ויזואלית, באתר sergey-art.com תוכלו להתרשם ממגוון עבודות בתחום אומנות קלאסית ואומנות דיגיטלית. אולי תרצו לשאול ולקבל ייעוץ אישי בתחום הציור או עיצוב גרפי. וכמובן, הייתי רוצה לשמוע תגובות שלכם. תודה רבה והמשך צפייה מענה.
אז מה הופך פוטושופ לכל כך מיוחד? הסיבה לכך שהאדובי פוטושופ היא תוכנה המתקדמת ביותר בתעשיית העיצוב, שיכולה להגשים את הדמיון היצירתי שלך עם שפע כלים מקצועיים. מכירים ביטוי פוטושופ עושה פלאים? פוטושופ כל כך טבוע בחיינו שאנחנו אפילו לא שמים לב לזה. כמעט כל תמונה שאנחנו רואים באינטרנט, שלטי חוצות, טלוויזיה, מגזינים ומקומות אחרים, תוכננה באמצעות אדובי פוטושופ. יש לי 3 סיבות למה כדאי ללמוד פוטושופ. אתה יכול לחסוך כסף לעצמך או לעסק שלך. אם אתה יודע לעבוד בפוטושופ, עזרת לחברה שלך מלהעסיק מישהו מחוץ לחברה, וזה נותן לך ערך וחוסך להם את הכסף. באופן דומה, אם אתה זקוק לכרטיסי ביקור, פוסטרים, או אפילו עיצוב בסיסי לאתר אינטרנט שלך, ויש לך את הכישורים הנדרשים, אז חסכת לעצמך כסף ומאמץ כדי למצוא את הכישורים במקום אחר. בשוק העבודה התחרותי, לימודי פוטושופ יכולה לעזור לך להבדיל אותך בין מועמדים אחרים. 2. אתה יכול להרוויח כסף. פוטושופ היא מיומנות חשובה שיכולה להפוך אותך למועסק יותר בתחום. אתה יכול לבטא את עצמך באופן יצירתי. בעוד שלמידת פוטושופ יכולה לשפר את הזדמנויות הקריירה שלך, יש בו גם צד מענה. אם אתה אומן ומצייר את היצירות שלך עם עט דיגיטלי, או משתמש בפוטושופ כדי לרטש תמונות מחדש, עובד על אתר האינטרנט, עושה קומפוזיציות עם טקסטים וגרפיקה, או בונה אנימציה מצחיקה, אולי מתנדב כדי לעזור לחברים שלך ליצור תמונות ולשתף אותם במדיה חברתית. על ידי לימוד פוטושופ יהיה לך גם כיף מענה בפרויקטים האישיים שלך, וייתן לך ביטוי לאישיות שלך. למרות שהאדובי פוטושופ ידידותית למשתמש, היא יכולה להיות מאתגרת למתחילים החדשים. וכאן אני ממליץ לקחת זמן וללמוד כיצד תוכנה עובדת. ובדיוק עכשיו אני מכין קורס שיעורים בפוטושופ חינם. הוא מיועד לאלה שרק מתחילים ורוצים ללמוד את התוכנה, וגם לאלה שכבר מכירים אותה. אם אתה רוצה לדעת כיצד אדובי פוטושופ יכולה להועיל לך, תשאיר תגובה למטה או צור קשר איתי, ואני אשמח לעזור לך. תודה רבה שציפיתם בסרטון, אני מקווה שנהנתם. שימו לייק ושתפו את הסרטון הזה אם אהבתם, ולא לשכוח להירשם לערוץ היוטיוב שלי. לחצו על כפתור הפעמון ככה שיוכלו לקבל הודעות על סרטונים החדשים שלי. תודה רבה וניפגש בקרוב.